שלום לכם הצופים בבית, אנחנו בעוד תוכנית שאלת הרב הראשי, כמדי שבוע לקראת כניסת שבת, עם הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו, שיענה לכם חי על כל השאלות שלכם בתחום ההלכה, כל שאלה בנושא יהדות, משפחה, יחסים, עבודה, פרנסה, תקופת הקורונה. הרב, שאלה, מה שלומך בימים האלה של הנגיף שפקד אותנו? קודם כל, ברוך השם, מרגיש טוב ו... עוקב בדאגה אחרי המצב, ואתה יודע, אני מוכרח להגיד לך מילה אחת, שהוא באמת אולי גם מילה כלפי הציבור. הייתי השבוע, הייתי בשני בתי חולים. ביקרתי בשתי מחלקות קורונה, בבית חולים השרון ובבית החולים תל השומר. בשני המקומות ראיתי עובדה אחת שאנשי הצוות דיברו עליה בצורה לא רגילה. מדוע יורד הגיל של החולים? לא בגלל שהמוטציה הבריטית והדרום אפריקאית, כל אלה זה לא זו הנקודה. המבוגרים התחסנו. וברגע שהמבוגרים התחסנו, גם אם מישהו מהם נדבק באחוזונים קטנטנים, גם אם מישהו מהם נדבק, הוא עובר את זה קל. הבעיה היא עם הגילאים, ככל שהגיל יורד, אנשים לא מחוסנים. ובמילים אחרות, רוצו להתחסן. לכו להתחסן. זו חובה הלכתית לעשות את המאמץ המוטל עלינו, וכל אחד ואחד, המדינה קובעת היום, מגיל 16 ומעלה, רבותיי, לא להתעכב אף לא יום. ללכת להתחסן, זו הדרך, זו המלחמה שלנו. שמירת הנחיות בצורה מלאה, אבל התמונות שראיתי במחלקות הקורונה, ולצערי, ניחומי אבלים שאני מלווה, אז זה אומר שהנגיף עוד כאן, הוא נמצא כאן ופעיל, וחובה עלינו לשמור על ההנחיות ועל ידי החיסונים, על הבריאות. מילים חשובות, תודה הרב. השבוע חשבתי הרבה, מכיוון שבעקבות המפגשים שלנו כאן בתוכנית, עולות לי שאלות באופן מפתיע, שאני... אז יש לך מספר טלפון. נכון, אני יכול לחייג ול... אבל להשתפרי ולהגיע, לשאול אותך את זה פנימונים. אז הרבה שאלות יש בנושא מזוזות, שמנו לב בשבועות האחרונים, המון אנשים מתעסקים בנושא הזה. לי יש חבר שעבר לדירה חדשה, קניתי לו מזוזה, חנוכת בית, והוא אמר לי שהוא במקום שהוא נמצא בו, אנחנו אומרים אין כפייה ברוחניות, הוא לא רוצה לשים את המזוזה. הוא כן מוכן לקבל את המתנה שלי אבל. אמרתי לו, מה אתה עושה? הוא אמר, אני אשים אותה במגירה. רציתי לשאול את הרב, האם יש איזושהי משמעות ללקחת מזוזה ולשים אותה במגירה, או שהשמירה היא רק אם היא על המשקוף של הדלת? השמירה היא רק כשזה נמצא בדלת, על המשקוף, במקום הראוי והנכון, שם מצוות המזוזה, ושם המצווה שגם שומרת, ובמגירה אז יש לו דבר תורה בבית, אבל זה לא. אבל אולי הוא יזכר יום אחד ויחליט לשים גם אותה. גם זה יכול להיות, וחבל. זה רמז יהודי, זה סמל יהודי. כשהלכתי בעיר פיוטריקוב לפני שנים, וחיפשתי את הבניין שבו גר, שם נולד אבא שלי, שם הבניין הזה ידעתי בערך, ידעתי גם על הבניין, אבל איזו דירה. כשראיתי את הסימן של מזוזה עשרות שנים אחרי על הדלת, ידעתי זה בית יהודי. אז... בואו נשמור את המצווה הזאת, את הסימן היהודי הכל כך בולט. בואו נקווה שהחבר שלי צופה בנו. אנחנו עוברים לשאלה הראשונה, רון שכטר מכפר סבא, שואל אותנו, האם מותר לרכב על אופניים בשבת, והאם מותר לילדים לרכב על בימבה בשבת? זה שתי שאלות שהן בעצם אחת. התשובה היא מאוד פשוטה. בימבה קודם כל אין שום בעיה, בוודאי שלא. אופניים יש בעיה, מכיוון שאופניים זה כלי מורכב יותר, שאתה עלול גם להגיע למצב שתתקן אותו. פה תנפח אוויר, פה תתקן, פה תסדר, פה אולי גם תצלצל בפעמון. ולכן, לילדים קטנים, אם הם רוכבים על אופניים גם, לא רק על בימבה, לא הייתי מאיר להם. לילדים ודאי שלא. מבוגרים לא רוכבים על אופניים בשבת, אבל ילדים על בימבה שיהנו, ומי שרוצה מוזמן... אני מקווה שהנכד שלי כבר יבוא סוף סוף שבת הזאת, ניתן יהיה לבוא הביתה, לבוא לסבא, ואז הבים במחכה. פריצה, אם אני רוצה לעשות ספורט בשבת, אני יכול חופשי, אם יש לי זמן? המשנה במסכת שבת אומרת, אין מתעמלים. כבר כתוב מפורש במשנה. עכשיו, לגבי ריצה, מוזכר ביטוי מעניין. קודם כל, יש ביטוי בגמרא של לא יהה הילוכך, בשבת כהילוכך בחול. כלומר, בשבת יותר בניחותה.
מצד שני, אבל מופיע בהלכה, שנערים המתענגים במרוצתם. חבר'ה, שאתה אומר לו ללכת לאט, אז הוא סובל. ההנאה שלו זה ללכת במהירות, לרוץ. אם זו ההנאה שלהם, יכולים ליהנות. אז מצד עונג שבת, מתירים. אוקיי, אנחנו ממשיכים מיד לשאלה הבאה. יוסף מהמרכז כותב לנו, מה עושים כשהרצון שלי מתנגש עם רצון הוריי? איך אני מכריע? טוב, זו שאלה שמאוד משמעותית, קודם כל בחינוך אישי. אדם צריך לחנך את עצמו ולציית להורים. פרשת השבוע שלנו, כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. והתורה מצווה אותנו, זאת אומרת שזה לא משהו שאני עושה כי כמה טוב שאבא אומר את מה שאני רוצה שהוא יגיד. אני עושה גם אם הוא אומר את מה שאני רוצה שהוא לא יגיד. את מה שאני לא כל כך רוצה שהוא יגיד. ובכל זאת, אבא, אמא אומרים, אני מציית, אני מקשיב, זה מצווה שאדם צריך לחנך את עצמו אליה. אבל יש בה גם הרבה פרטים במצווה הזאת. צריך לדעת לשים לב כיבוד אב ואם, למשל, אם זה מדובר בהוצאות כספיות, אז זה על חשבון האב. כלומר, אדם לא חייב להוציא מכיסו למען כיבוד אב ואם. אבל אני רוצה לספר לך דבר אחד. היה אחד מגדולי דור שלפני חורבן אירופה, רב חיים מבריסק, רב חיים סולובייצ'יק. ורב חיים בא אליו פעם בחור בישיבה בעיירה בריסק, ואמר לו שהרב, קיבלתי מכתב גלויה מאבא שגר בוורשה, שהוא כותב שהוא לא מרגיש טוב ומבקש שאני אבוא אליו כמה שיותר מהר, אבל אבא לא שלח לי כרטיס לנסיעה ברכבת. אז נכון שאני כיבוד אב ואם, אם אבא לא משלם על הכרטיס, אני לא צריך, אז אני לא חייב לנסוע אליו, נכון? אמר לו רב חיים, נכון, אתה לא חייב לנסוע. הבחור ככה יוצא, מסתובב מחייך, אומר לו רב חיים, כן, אבל אתה חייב ללכת ברגל. כלומר, כיבוד אב ואם, אבא מזמין שתבוא אליו, בוא. יקל עליך לבוא ברכבת, זה כבר חשבון שלך. זה לא הכיבוד אב ואם. כיבוד אב ואם זה אבא אמר לך, בוא, אז בוא אליו. תעזור לו, אתה צריך להיות איתו. כלומר, צריך לדעת לפעמים, מה זאת אומרת, מתנגש רצוני עם רצון ההורים. מצאנו בהלכה שתלמוד תורה דוחה כיבוד אב ואם. יישוב ארץ ישראל, ההורים אומרים לו לא לעלות לארץ, והוא בא, זה דוחה. אבל יש בזה פרטים, ברמת העיקרון, רצון ההורים חשוב יותר מרצונך, ובטל רצונך מפני רצונם, לא תפסיד מכך. הרב, בעשרת הדיברות, פרשת יתרו, אכן חמשת הדיברות הראשונות, כיבוד אב ואם הוא בחמשת הדיברות הראשונות שנחשבות בין אדם למקום. זאת אומרת, המצווה הזו היא כל כך משמעותית, כשאתה מכבד את ההורים שלך, אתה בעצם מכבד את הקדוש ברוך הוא? נכון. קודם כל, שלושה שותפים באדם. אביו, אמו והקדוש ברוך הוא. כשאתה מכבד את השותפים, אתה מכבד גם את הקדוש ברוך הוא, את השותף השלישי. מעבר לכך, אם אתה מתרגל את הכיבוד לדור שקדם לך, לדור שקרוב יותר למעמד הר סיני, אתה בעצם גם מכבד את מי שציווה על כך. כך שבהחלט זו מצווה בין אדם למקום, והיא מקרבת אותנו גם לעבודת הבורא. מעניין מאוד. אנחנו עוברים לשאלה הבאה, שואלת אותנו אביגיל ורד מיישוב אפרת. האם מותר לגעת בטלפון כשקמים בבוקר לפני שנוטלים ידיים? אסור לא, אבל קודם כל לא צריך. קודם כל כדאי לקום בבוקר, לא תמיד הדבר הראשון שצריך להיות זה טלפון. אבל ברמת העיקרון ישנה טומאה בידיים. הטומאה משפיעה על גוף, היא משפיעה על אוכל, היא לא משפיעה על חפצים דוממים. זאת אומרת, אין איסור, כפי שאין איסור לגעת בשמיכה ולהסיט אותה כדי לקום. אין איסור לגעת בנטלה כדי להגביע אותה, כדי ליטול ידיים. זאת אומרת, כלים חפצים בהם אין טומאה. אבל, שוב, הדבר הראשון שקמים בבוקר, מודה אני לפניך, מודה במקרה שלך, ואחרי מודה אני לפניך נטילת ידיים, ואז בסבלנות, אף הודעה ושום דבר בטלפון לא יברח. הכל איתן. הרב, חידשת לי, פלאפון זה דומם? אני הייתי בטוח שפלאפון זה חי. אתה יודע ש... וירא העם וינועו, ויעמדו מרחוק נעמד על מעמד הר סיני.
טלפון, כשאתה מגיע לבית הכנסת, תזכור קודם כל לשים אותו בצד, על רטט, ותראה אותו, אתה לא חייב לנוע אליו מיד. באמת, חלילה, אני לא מזלזל באנשים שמתקשרים אליך ומצפים למענה. אבל אם אתה באמצע משהו חשוב, תרגיע. הלחץ הזה של מי יודע, מי חיפש אותי, מה חיפש אותי. נראה לי שהרב נתן פה עצה טובה לחיים באופן כללי. כרגע. אנחנו עוברים לשאלה הבאה. שמואל כהן, מאריאל, שואל אותנו מה הסטטוס של ילד המאומץ על ידי משפחת כהן, ואיך יתבדל בדורות הבאים? שאלה מאוד לא פשוטה, כי זה נכון, ילד מאומץ, הוא נקרא כרגע כהן, אבל אינו כהן, הוא לא כהן. ברגע שאביו אינו כהן, אז הוא לא כהן, גם אם הוא מאומץ על ידי משפחת כהנים. הדבר מאוד לא פשוט, ולכן צריכים להיות מודעים לזה, קודם כל שישנם אנשים שנקראים בשם משפחת כהן ואינם כהנים. זה קורה במזרח אירופה, למשל, תקופה מסוימת, ברצון להתחמק מהצבא הרוסי, אנשים היו נישאים ומקבלים על עצמם את שם המשפחה של האישה. ואז שם המשפחה של האישה היה שמם, בלי, יכול להיות שישראלי נישא לכהן, למשפחת בת כהן, והכהנים הללו הוא קיבל את שם המשפחה ואינו כהן. כך ששם המשפחה אינו אלא סימן שאתה צריך לבדוק, אבל הוא לא מחייב. כך ששם המשפחה הוא לא מהותי, הילד יצטרך לדעת מגיל צעיר שהוא לא בנכם הביולוגי, אלא הוא מאומץ, והוא אינו כהן. זה נכון, זה לא פשוט, תתייעצו היטב עם אנשי מקצוע, עם פסיכולוגים, לדעת איך לעשות זאת, כדי לוודא שהילד לא ייפגע, שיסבירו לו, אנחנו אוהבים אותך בצורה מלאה, אבל היות שאינך בן ביולוגי, לכן אתה לא כהן, ועל כל המשתמע מכך, לו נזכה, ואתם הכהנים גם כבר תזכו לאכול קורבנות, כבר תזכו לאכול תרומה, תזכו לדברים נוספים, הסיפור יהיה הרבה יותר מסובך. כי בבית, במקרר, לשמור אוכל ולהגיד זה שלך, זה שלך, הרבה יותר מסובך. אבל כרגע, אנחנו במצב הקיים, תסבירו לו, דברו, הוא לא יעלה עמכם לברכת כהנים, תעשו זאת בהשכל ובצורה מדורגת עם אנשי מקצוע, כדי לכבדו, כדי לוודא, אם אפשר היה שם משפחה אחר, מה טוב. אבל שם המשפחה לבדו, לא זה מה שזה יקבע. מעניין. ככל שזה יותר פשוט, זה נהיה יותר מסובך. ככה זה בחיים, הכל הפוך על הפוך. אהובה טאובר מבאר שבע שואלת, אם קרה לי נס לפני 3 שנים, ולא ידעתי שצריך לעשות מסיבת סעודת הודיה, דיברנו כבר על סעודות הודיה בתוכניות הקודמות, מה עליי לעשות? אז כל עוד אדם מרגיש שמחה, כל עוד הוא מרגיש את התודה, טוב שיעשה. יעשה איזשהו דבר, לא צריכים לעמוד ולעשות סעודה גדולה, אבל הביטוי של הודי השם בכל לבב, בסוד ישרים ועדה, כלומר, לספר ולדבר ולהודות לבורא עולם במעמד ציבור, החיוב הזה קיים תמיד. אז אם כבר חלף זמן רב, את לא חייבת לעמוד ולעשות סעודה גדולה ולקרוא לכל מכרייך. אפשר אולי למצוא דרך, אולי לצערנו ישנם גם מקומות של אנשים שאין להם מה לאכול, בתי תמחוי. אז קודם כל זה לשמחתנו שיש מי שנותן. לצערנו יש גם כאלו שזקוקים. אז אולי להגיע לשם ולתרום לשם, לתרום לבית מדרש, למקום של עמלי תורה, ולציין שהתרומה שאת תורמת לשם היא כהודעה על הנס, ואולי כמה מילים גם על הנס, נדמה שזה הדבר הנכון. בצורה הזאת גם תודי ותספרי על הנס, גם תקיימי מצוות צדקה, זה הדבר הנכון. נדע, אז בהחלט אפשר ככה לעשות, להרוויח 2 מצוות בבת אחת. אנחנו עוברים להפסקת פרסומות קצרה, מיד אנחנו חוזרים לשאלת הרב הראשי, עם הרב דוד לאו, עונה לשאלותיכם הצופים בבית, הפסקה וכבר חוזרים.
שלום לכם הצופים בבית, אנחנו כאן בתוכנית שאלת הרב הראשי, הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו, שעונה חי על השאלות שלכם. אנחנו מיד מתקדמים, כי שבת כבר נושפת באורפנו. אנחנו ממשיכים עם שאלה מאור עתיה, מחולון, והיא שואלת אותנו, בית הכנסת שלנו סגור, שוב שאלת קורונה, חלק מהמתפללים התפללו במקומות אחרים, וחלק אף התפללו בבית ללא מניין, איך ננהג לשבת הבאה, או בכלל? טוב, אגב, אור, שוב, אני לא יודע אם מדובר על זכר או נקבה, יכול להיות. בכל מקרה, שואל או שואלת, זו שאלה שמציקה לנו במדינת ישראל כבר 11 חודשים. עוד מעט אנחנו נשלים שנה. ומה שתעשו זה דבר אחד. קודם כל, יש לנו מניין חצרות. יש לנו בכניסה לרחבת הבית שלי. יש לנו שם ברחבה. זה כבר קיבל את השם רחבת הרב, ויש לנו מניין 3 פעמים ביום. אנחנו מתפללים לאורך כבר כמעט שנה, החל משבת אחרי פורים, ויבורכו רפי ויצחק, שבאמת מחזיקים יחד עם השכנים הטובים, ויש לנו מניין כל הזמן, ואנחנו במאמץ גדול. זה ממש לא פשוט. אבל תראו, צריכים לזכור דבר אחד, חובתנו היא להמשיך להתפלל. חובתנו להתאמץ לעשות זאת במניין, כי יש חשיבות עצומה למניין. אנחנו יכולים לקיים מצוות קידוש השם כשאנחנו במניין, על ידי עניית אמן, יהי שמי רבה, על ידי עניה לקדושה, קדוש קדוש, אמירת ברכו, על ידי קריאת התורה, דברים שאי אפשר לעשות ביחיד. מעבר לעובדה שתפילת ציבור מתקבלת, הקדוש ברוך הוא מבטיח ואומר שהוא שומע לציבור כאשר ציבור מתפללים יחדיו. אז הטוב ביותר להתפלל בבית כנסת, במקום שמיועד לתפילה, מכונסים אליו, זה הטוב ביותר. כל עוד זה לא קיים במצב הבריאותי, או בבית הכנסת יכולים להיות כרגע רק 10 אנשים, אז 10 האנשים שיהיו בבית הכנסת שישמרו על הגחלת, והאחרים מניין חצרות, מניין מרפסות, ולנסות לשמוע וליצור קשר, אולי דפי קשר, קבוצות וואטסאפ של המתפללים שיחברו את האנשים, ובעזרת השם במהרה נשוב כולנו להתפלל לא רק בחצרות בית השם, אלא בתוך הבתים, בתוך הכנסת, זה יגיע. עד אז תעשו כל מאמץ לא להפסיד תפילה במניין. זה מאוד מעניין מה שהרב אומר, כי זה יכול לייצר קשרים בין אנשים בשכונות מסוימות, מה שלא היה קורה בימים רגילים. כמו לוחמה על יהדות, כמו איזה מין קשר, אני חושב שזה יכול ליצור משהו מאוד מעניין. אני גיליתי ב-11 החודשים הללו כמה בעלי תפילה שלא ידעתי, נער שאומר לי, נסה אוריאל ברחבה שלנו, איזה בעל תפילה נעים. גיליתי את איתן, ילד שלא מזמן בר מצווה, איזה יופי, קורא בתורה, ניגש. ברוך השם, אתה מגלה כוחות, ובהחלט, הדברים הללו רק לברכה, אבל אין ספק שהמציאות היא שאין כמו בית כנסת שאתה הולך למקום תפילה. זה יפה, זה נחמד, האווירה, אבל ללכת להתפלל זה משהו אחר. הרב, שאלונת בנושא. אני הרבה פעמים, הילדים והלחץ, ואני צריך לשים אותם בגנים, ולפעמים אני לא מספיק, אני קצת מאחר לתפילה במניין. ואני מוצא את עצמי רודף אחרי חבר'ה שכבר מתקדמים לפניי, ואז שהם מגיעים לרגעים שצריך להגיד אמן באופן קולקטיבי, אני שואל את עצמי, רגע, לעצור את התפילה שלי ולהגיד איתם אמן, או לא להגיד, בעצם רגע, אם אני מתפלל אחריהם, אני מתפלל יחיד עכשיו או שאני במניין? אם היית שואל את השאלה הזאת עכשיו, בתחילת התוכנית, אז היינו עליה מסיימים את כל התוכנית. זו סוגיה מאוד גדולה. אני אתן לך אולי קודם כל במילה 2. עד ישתב אחד, ברכת יוצר אור, כל פסוקי תזמרה, אתה עונה אמן, גם אם אתה באמצע הקטע, אתה עונה אמן. אתה גם עונה על הקדיש, לא בריחו, אבל אמן של הקדישים אתה עונה. מברכו ועד 18, אתה עונה אמן רק על הקל הקדוש, שומע תפילה, ובקדיש רק אמן יהי שמי רבה, ואמן על דאמירן ועלמה, באמצע 18 אתה שותק, מקשיב, ואתה לא עונה אמן, ולא מפסיק בדיבור בכלל לאורך כל 18.
נקודה ראשונה. נקודה שנייה, עיקר תפילה בציבור זה לעמוד עשרה, להתחיל עשרה את התפילה. זו עיקר תפילה בציבור. להתחיל עשרה ביחד את התפילה. ולכן תקנו לנו חכמים בפסוקי תזמרה, לעתים לדלג, כמה שזה לא טוב, אבל לעתים לדלג, כדי להגיע למצב שאתה מתחיל 18 עם הציבור. אגב, אולי גם בגלל זה טוב שבשמה ישראל מחכים לרב, ואז כולם בסופו של דבר ייפגשו ביחד בתחילת 18, יתחילו ביחד גם חזרת השץ, כי ממתינים לרב גם באותו זמן. אבל יש מקומות שניתן לדלג בפסוקי תזמרה, זה לא רצוי, וצריך לעשות כל מאמץ, תפילה מסודרת כהלכתה. אני הולך להקליט את התשובה שלך, ולראות אותה כל יום קצת, כדי שאני אצליח באמת ללמוד אותה. זה באמת מאוד מעניין וחשוב. או להצליח לקום מוקדם בבוקר, אוקיי. זה אגב, זו הנקודה הראשונית. נכון. אוקיי, מרים ביטון מרמת חן שואלת לגבי אסטרולוגיה, האם מותר לקרוא אסטרולוגיה בעיתון? לקרוא אפשר, אין לזה שום ערך. אני מכילה על ה... יש מושג בהלכה של מזל, שלא יהיה ספק. יש מושג, יש מזל, יש מחלוקת בגמרא, האם יש מזל לישראל או רק לאומות העולם. אבל הגמרא אומרת למשל, על מי שנולד במזל מאדים, אז יש בו תכונה של שופך דם. כך אומרת הגמרא. אבל עכשיו תלוי בו, תלוי בחינוך ובאישיות, האם הוא יהיה חלילה רוצח, או שהוא יהיה מוהל, או שהוא יהיה שוחט. כלומר, אפשר אולי יהיה רופא, מקיס דם. כלומר, בוודאי, אתה נולדת במזל מסוים, אז יש בך תכונות מסוימות. אבל איך הן תהיינה? מה תעשה בהן? מאוד תלוי בך. אבל האסטרולוגיה שבעיתון, עם כל הכבוד, במחילה, זה לא דרכה של תורה, לא זו הדרך. אנחנו יהודים מאמינים בני מאמינים, משתדלים לעשות ומייחלים לכך שבורא עולם גם גזרותיו תהיינה עלינו לטובה, וגם אם חלילה הגזרה לא הייתה טובה, אבל בכוח תפילה ומעשים טובים ניתן לשפרה, כך שלהגיד שנכתב מראש זה לא כך. אני פעם שמעתי שאומרים שישראל למעל המזל אפילו. זו מחלוקת שם הגמרא. האם יש מזל לישראל או לא? חלק מהדעות אומרות אין מזל לישראל. מעניין. חלק מהמסבירים, מה זאת אומרת אין מזל? אין מזל מכיוון שישראל מסוגלים לשנות. גם אם המזל אומר, בגמרא מספרת שם על שמואל ואבלט שהולכים למקום, והמזלות הראו על אדם מסוים שהוא ימות, אבל מתברר בסוף היום שהוא לא מת, ומתברר שאותו אדם נתן לאדם אחר, אני שלא היה לו, נתן לו מזון בצורה מכובדת, שמר על כבודו ולא ביזה אותו, ועל ידי כך הוא זכה לאריכות ימים. זאת אומרת, יש אפשרות לשנות, זה מהותי מאוד. אברהם אבינו התעסק בזה? התעסק ב... להפך, הקדוש ברוך הוא מעלה אותו, אומר לו, צא מהצטגנינות שלך. אתה רואה במזל, בכוכבים, שאינך עשוי להוליד, אברהם אינו מוליד, אברהם מוליד. כך שדברים משתנים. נהדר. אוקיי, אנחנו ממשיכים לשאלה הבאה. דליה תמיר מגוש עציון שואלת, האם יש סגולה לכתוב צוואה בימים שני וחמישי או בראש חודש? טוב, קודם כל זה חשוב לכתוב צוואה. אני אומר את זה ברצינות, זה חשוב לכתוב צוואה כדי למנוע מחלוקות, כדי למנוע ויכוחים, דברים מיותרים שעלולים לפלג משפחות, וראינו כבר דברים כאלה לצערנו בכאב גדול. אז זה חשוב לכתוב צוואה ברורה, מנוסחת הלכתית וחוקית. תוודאי כל פעם לבדוק, הדבר הזה גם הלכתית וגם חוקית. יכול להיות, זה נוסח אחד, אבל אם רק חוקית ולא הלכתית, או רק הלכתית ולא חוקית, עלולה להיות בעיה, תקלה לא נכונה. לגבי השאלה שלך, תראי, בימים שני וחמישי זה ימי רצון, ימי תפילה. בינם לבין כתיבת צוואה אין שום קשר. ימי תפילה, ולכן אנחנו מוסיפים בתחנון בימים המיוחדים הללו. לכן היו קובעים תעניות ציבור בשני וחמישי. יש מעלות, יום ראש חודש הוא יום גדול מאוד. נהדר. דביר ניסן מרמת גן שואל,
האם יש כלי נגינה שמותר לשימוש בשבת? כן, בהחלט. הפה. עיקר נגינה בפה. גמרא דנה בשאלה הזאת. הגמרא מסתפקת מה בדיוק הדבר המיוחד, מה ביותר. האם כלי הנגינה במקדש היו? או הפה, הקול, ומסקנת הדברים, אין כמו הפה, אין כמו הקול. המוזיקה מסביב מוסיפה. יש כלים ש... קח לך חליל צד, קח לך כינור, זה נוגע במטרי הנפש. יש כלים שאתה פשוט החמימות של הפסנתר, יש כלים מיוחדים. ועוד לא דיברנו גם על כלים שמרקידים ומקפיצים, הקלרין, בלי סוף. אבל עם הכל ואחרי הכל, כשאדם מבטא את רגשותיו באמצעות קולו, זו דרגה מיוחדת. דוד המלך היה באמת מנגן, זה... כינור? נורא אומרת mm-hmm. שכינור היה מונח למרשותיו, mm-hmm. ומדי לילה רוח צפונית הייתה מגיעה ופורטת מעט על המיתרים, והוא היה נוטל, והוא גם, לא רק שהיה מנגן, הוא גם הכין, הגמרא אומרת דבר מעניין. מהרגע שנאמר לו, לא אתה תבנה את הבית, אז הוא הכין את כל מה שהוא רק יכול היה. קנה את הקרקע, הכין את הכלים, גם כתב תווים ללוויים שישירו. ולכן, אומר הרד"ק, למנצח על הגיתית, כלי נגינה, הוא כתב תווים לגיתית. למנצח על השמינית בבית המקדש, זה היה, היו 8 מיתרים, לא 7. זה מיוחד, המיתר השמיני, התו השמיני, הוא קודש כולו. כך שדוד המלך טרח ועמל, והכין את כל הדברים הללו, מעלה גדולה. אז יש כוח לאומנות, אני בא מהאומנות, אני שחקן תיאטרון הרבה שנים, יש כוח לאומנות, אומנות עם... אם משתמשים בה באנרגיה נכונה, היא יכולה ממש להיות כלי ביטוי לקשר אלוקי. בוודאי. אומנות היא דבר עצום. אנחנו קרובים כבר לפרשיות של המשכן. מה השאלה? אומנות יש לה מעלה. הקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד ואחת כלים שיפתח את עצמו לעבודת השם. תן חלקנו בתורתך. את החלק שלי, אנחנו כבר פרשת השבוע יתרו, מתן תורה. כל אחד מעם ישראל קיבל, שמע את 10 הדיברות. אבל כולנו ביחד בעצם מקבלים כשהתורה לכל אחד את הדגישים המיוחדים בהתאם לאישיות ולאופי שלו. אז אנחנו ממשיכים מיד עם תהילה קאופמן ממעלה אדומים ששואלת אותנו, זאת תהיה שאלה אחרונה לתוכנית הזו, מפאת קוצר הזמן, מה הרב ממליץ לבת 12 לעשות לכבוד בת המצווה באופן כללי ובתקופה הזו בפרט? אני אדגיש דבר אחד. השנה הזאת של בין 11 ל-12, שנה גדולה ומשמעותית. שנה שבה את גדלה, ומן הראוי בשנה הזאת להקדיש אותה ללימודים של דברים מיוחדים. זה יכול להיות ללמוד על נשות חיל של עם ישראל. זה יכול להיות שאנחנו נלמד על הלכות מיוחדות לבת ישראל. יכול להיות קצת אולי גם... ללמוד על נביאים, דברי נביאים. יש דברים שאת יכולה לקבל, ואולי הייתי מתחיל אבל דווקא כן, מנשות החיל, מאימהות, מרים הנביאה, מאביגיל, אישה נביאה, ואולי קצת ללמוד את, בהתאם לשמך, תהילות דוד המלך, שהרי הוא שר את תהילות בשירי דוד עבדך, הנשמעים בעיריך, האמורים לפני מזבחיך, בזה אנחנו מהללים ונהלל את בורא עולם. ללמוד ולהוסיף עוד ולחבר עצמך לעובדה שאת זוכה לקבל מצוות, להיות חלק מהעם היהודי. אל תוותרי על זה. הרב, אני שמעתי שבר מצווה, גיל שלו, זה ממש מדברים את זה לסוג של גמר כניסת הנפש האלוקית לגוף האדם. למה אצל אישה זה 12 ואצל גבר זה 13? למה זה לא 13? במילה פשוטה. בת מתבגרת מהר. יותר מהר? כן, הבת מתבגרת יותר, גדלה יותר. כן, בנשים בכלל, בינה יתרה ניתנה בנשים. יש בהן יכולות, קליטה וקשר לבורא עולם גבוהות יותר. אז עם המילים החמות האלה אנחנו לקראת סיום, לפני שאנחנו כמובן... נתעסק רגע אחד בפרשת השבוע, אנחנו בפרשת יתרו, הרב הזכיר את 10 הדיברות, אולי כמה מילים לצופים בבית על הפרשה? אני יכול להגיד אולי, אם הזכרנו את המושג נשים, המהר"ל מפראג אומר את זה על הפסוק בפרשת השבוע,
כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. תאמר לבני ישראל, צריך להגיד להם, לבית יעקב, אמירה רכה. לבני ישראל תגיד דברים קשים כגידים. זה אותן, אלו היו אותן המילים. אבל בית יעקב, נשים מלכתחילה מטבען רוחניות יותר, אז הן קרובות יותר, שומעות יותר, אז עבורן הדברים נשמעים בנינוחות יותר. לבני ישראל צריך להגיד אמירה קשה יותר, אמירה חריפה יותר, וברגע שזה נאמר באמירה חריפה יותר, אמירה קשה, האמירה הזאת נאמרת לאלו שצריכים לעמול על עצמם יותר כדי לעשות פעולות ולהתקרב לבורא. לכן יש מצוות שהגברים מחויבים והנשים לא. הן לא זקוקות לזה, אומר המהר"ל, הן קרובות. אז כל אחד שלא ינסה לשנות את עצמו, שהגברים יישארו גברים, שאנשים תישארנה נשים, וכל אחד יבטא את המקסימום שבו לעבודת הבורא, וכך בהרמוניה משותפת עם ישראל מקבל תורה. איזה כיף. אני לומד המון מהתוכנית הזאת, הרב. תודה לך באמת. לכם הצופים הבית, אני מזכיר את מספר הטלפון שלנו. שלחתם לנו המון שאלות בשבוע האחרון, תמשיכו ככה. 0507-323-111. 0507-323-111. שבת שלום, הרב. תודה שהיית איתנו. מתן תורה לכל עם ישראל. אמן. תודה, הרב. שבת שלום. נתראה בשבוע הבא. להתראות.